שלום, אנחנו נרקוד ריקוד מעגל, רגעים של סגיף כהן, מילים ולחן סגיף כהן, לשיר יש לי רגעים. מתחילים פנים למרכז מעגל ימינה, צעדת צימות פתיחה, שמאל לאחור, שמאל לפנים. משקל עם רגל ימין לפנים, קדימה, וצעדת רדיפה בימין לפנים. מפה אנחנו יורדים על שמאל, עושים דילוג לאחור, צעדה תימנית בשמאל, צעדה תימנית בימין. ממשיכים שמאלה על קו מעגל, פתח סיכול לאחור וצעדת סיכול, חילוף סיכול מהירה בימין, ימין לפנים, ימין לאחור. מכאן אנחנו יורדים על רגל שמאל עם הרמת רגל ימין, ממשיכים בצ'צ'ה שמאלה כשהכתף למרכז מעגל. אוקיי, נתחיל את כל הקטע מההתחלה. צעדת צימות פתיחה, שמאל ימין שמאל. משקל לפנים, 1, 2, 3. ירידה על שמאל, דילוג לאחור, צעד תימני שמאלה, צעד תימני ימינה. פתח, סתכל, ימין לפנים, ימין לאחור, שמאל ירידה, צעד צ'צ'ה בשמאל, לפנים, 3. מפה אנחנו ממשיכים בציבוב ציר, ענף הורד, ענף הורד, כשאנחנו מסיימים, כשהגב למרכז מעגל, שוב, ענף הורד, ענף הורד. כל הריקוד מההתחלה, עם הגב במנוגד בצד ימין, צימוד, פתיחה, 1, 2, 3, ימין, צ'צ'ה, דילוג לשמאל לאחור, צעדה תימנית שמאל, צעדה תימנית ימין. פתח לאחור, סיכול חילוף מהיר, שמאל, 1, 2, 3, החוצה, 3, ענף הורד, ענף הורד. חלק ב' אנחנו ממשיכים על קו המעגל ימינה בסיבוב של 2, ימין, שמאל וצעדת רדיפה בימין, שוב בעמידה עורפית. שוב, ימין, שמאל, צעדת חילוף. אנחנו יורדים על רגל שמאל ועושים דילוג לאחור, ורגל ימין סוגרת, כאשר יד ימין מושטת לפנים. דילוג לאחור וסגור עם ימין. מכאן אנחנו ממשיכים במשקל לפנים למרכז מעגל פתיחה שמאלה, פתיחה צ'צ'ה ופתיחה החוצה, פתיחה צ'צ'ה. מכאן סיכול ברגל שמאל לפנים עם צ'צ'ה שאנחנו מסיימים לחוץ מעגל, ושוב בימין סיגול, צ'צ'ה למרכז מעגל. הסיום זה משקל שמאל, משקל ימין, צעדה תימנית לאחור, פתיחה, סיבוב בשניים תנופה, ואנחנו עושים את החלק הזה שוב, שזה סיבוב 2, 1, 3, ירידה, ענף הורד, פתיחה החוצה, פתיחה החוצה, סיכול, 1, 2, 3, סיכול, 1, 2, 3, פנים למרכז מעגל, סיבוב, משקל, סיבוב, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. יש לי